תמיד רציתי לעבוד במקום שיעיף אותי, ייתן לי משמעות מקצועית ואישית. ואז חבר אמר לי, למה שלא תבוא לרפאל? שמעתי שמחפשים שם מהנדסים. זה הצחיק אותי, כי מה לי ולרפאל? ובטח זה הכל נורא בשושו כזה. אז חשבתי, טוב, ננסה. ושלחתי קורות חיים. אולי יש סיכוי. בכל זאת, הייתה לי קריירה צבאית מפוארת. ואז הטלפון צלצל, ושלחו אותי לרעיון. כמובן שהגעתי ונאלצתי להשאיר את כל רכושי בשער. טוב, אולי זה קרה קצת אחרת. היה רעיון נחמד. התפקיד הדליק אותי לגמרי. זה אשכרה מדע בדיוני. לא יאומן מה הם עושים במקום הזה. ואז הוזמנתי לתחקיר ביטחוני. 7 שעות. אני לא זוכר איך קוראים למורה שלי בכיתה ב'. ננסה! אבל לא זוכר, אני אומר לך. אתה משקר! סימה, אולי סימה. סתם, אבל באמת שהיה נטיש. אני לא מאמין, התקבלתי, אני ברפאל. אז יש לי עבודה חדשה, מעניינת ומאתגרת, בסביבה צעירה. המנהלת שלי התחילה לפני 5 שנים כמוני, והיום היא כבר בעתודה ניהולית. אני מחליף מדי פעם פרויקט, לומד המון ונכנס לעוד תחומים מקצועיים. בקרוב, אתחיל קורס למנהלים בקמפוס ההדרכה. אם אתם מחפשים מקום שבו הדמיון הופך למציאות, שהחברה צעירה ודינמית ויש לאן להתקדם, הצטרפו אליי ולעוד סטודנטים רבים ברפאל. מחכים לכם. ולמה אתם מחכים?